יפעת! מה חושבת שאתה עושה? תגיד את המוזיקה! מה אני עושה? לא, אני התערבתי מילנית, את לא מבינה? אני התערבתי מילנית, מותק! מה התערבתי מילנית? בסדר. אנחנו מכינות קוקטייל! מה אכפת לי? למה את חושבת התערבתי מילנית חמודה? כי את חושבת שאתם מצחיקים ואז את מפסידה. בואי מותק, בואי שבי. חד וחלק, את רוצה שאמא תעזור לך בריקוד? כן, כן, לא, לא. כן, כן, לא, לא. לא. בסדר. אוקיי. מוכנה? כן, אמא. עכשיו יפעתי, אנחנו רוצים להכין את הקוקטייל, אבל בריקוד. טוב, שנייה, קדימה. זה בסדר יפעתי. גם לאמא הייתה פאה בעבר, והפאה שלך בסדר, ילדה יפה שלי. אנחנו געלה להחזים את המפנים של הפרצוף שלה, שהוריד לך את כל החינים על ראש. טוב מתוקה, אז בוא נצא מתיחות. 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 אז ככה, בוא נתחיל, אנחנו רוצים להראות איך הקוקטייל התחיל, אבל בריקוד. בסדר? תעשי אחריי מתוקה. איך הקוקטייל התחיל? הכל התחיל עם האלכוהול, איך שהכינו אותו. אז בוא נתחיל עם זה. והכל זה נוצר פרי, תעשי פרי קטן חמוד. תעשי פרי קטן חמוד. או איזה פרי. וזורקים אותו לתוך סיר. תעשי זריקת סיר. זריקת סיר. תעשי קפיצת סיר. יפה חמודה. ועכשיו, פה בתוך סיר, הכל מתבצע. ופה יש לנו תסיסה. ותסיסה. ותסיסה. תעשי לנו זיקוק. וזיקוק. וזיקוק. יפה חמודה, יפה חמודה. הבטחה חורה. הבטחה חורה. עכשיו תעשי מגע כפרה. קונטרקשנס. קונטרקשן. קונטרקשן. ונפל לי הכוס, וירד כוס! וזוג את הערק, תשים מזיגת ערק, יופי חמודה, מזיגת ערק, מזיגת רום, ונשים קצת קצח, תזרי קצח חמודה, כל הכבוד מתוקה. ועוד פעם מההתחלה, והיינו פרי! פרי! קפצנו לסיר! מותק שלי! תצא, אמא! ציסה ותסיסה! מה אכפת לי? תעשה לי אחריי! כל הכבוד מתוקה, כל הכבוד. והתרגשויות! התרגשויות! ואמא נשארה, והפרי נשאר, בודיתה, בודיתה. בדירת סיר, בדירת. תעזבי אותי כפרה, אל תדאגי, הקוקטייל לנצח. טוב מותק, אל תדאגי, אני אמשיך. אם אנחנו רוצים כאן ועכשיו, לזכות בתהילה, צריך להמשיך. בסדר. ותסיסה! לא, אבל דיפי המפגרת. ואיפה אני אפול? לא. אז תפל אותי לפה, אל תפל אותי לשם. טוב, אני לא עושה סתם. טוב, נערוך את זה? כן. אני כאילו נפלתי כבר? לא, חכה, אני מפעיל אותה עכשיו. לא. זהו, סגרי, סגרי. סבבה.